השנה החדשה שלי תהיה יותר טובה. אני יודע, היא תאיר לי את פניה. לפני כ-15 שנים חליתי במחלת הסרטן. הייתי בטוח שזהו, זה הסוף. מאז הוצאתי 3 אלבומים, הופעתי ברחבי העולם, הוצאתי 2 תארים אקדמיים, כתבתי לתיאטרון ולהופעות מחול, ויש לי עוד תוכניות רבות לעתיד. כבר בשלבים הראשונים, האגודה למלחמה בסרטן הייתה שם בשבילי ועזרה לי להתמודד ולקבל את החיים שלי בחזרה. אני החלמתי, ויחד איתי יותר מ-200,000 חולי סרטן ומחלימים מחכים שתפתחו להם את הדלת במבצע הקש בדלת. התרומה שלכם יכולה להציל חיים. לתרומה התקשרו 1-800-35-46-46.